שלום לכולם, שמי יפעת, והיום נסתכל על תבלין האורגנו, אחד התבלינים האהובים עליו, שהכרתי אותו דרך סבתי זיכרונה לברכה, שלימדה אותי לבשל והייתה שמה אותו בכל תבשיל. אז בואו נסתכל עליו. האורגנו מאוד דומה לתכונותיו לטימין, הוא גם נוגד זיהום מצוין לווירוסים, לחיידקים, לטפילים, מצוין לכאבי בטן, הוא מפוגג גזים בכך שהוא מעודד עיכול ועוזר קצת לחזק ולתמוך במערכת העיכול. הוא מצוין לטיפול בדרכי הנשימה, לטיהור דרכי הנשימה כשיש הצטננות, לקיוח של לך והוצאה של החוצה, לניקוז של נזלת כשחולים, מצוין גם לסינוסיטיס כדי לפתוח את דרכי הנשימה העליונות. אני מאוד אוהבת אותו, הוא גם טוב לניקוי של הקיצות, פשוט לוקחים עלה, ניקח אחד, קצת ממוללים אותו ושמים על העקיצה. ומחליפים ממש כל דקה בהתחלה, ואחרי זה אפשר כל 20 דקות. הוא גם דוחה יתושים, ואני אוהבת בעיקר להשתמש בו בבישול. פשוט מוסיפה הרבה אורגנו לאוכל. אם אני מרגישה שאני צריכה משהו יותר להצטננויות, אז אני פשוט מכינה חליטה מרוכזת שלו. אז אורגנו, צמח מדהים, טעים מאוד, קצת יותר מתקתק מהטימין, עשב טיבול מצוין.